בדרך ליריחו, בדרך לקשרים. אנחנו נעשה כאן הסבר קצר ותמציתי, והדברים, נקדיש את עיקר הזמן היום בשני הקשרים. בבקשה. אוקיי, אני שוב, כמו שעשיתי בטלפון, אני לוקח פה את הדקה. גלשנו מכמר המעלה, מציר גב ההר, לכמר, למדרגה המשנית, לכמר המשני של ה... לקרב את המיקרופון. אוקיי, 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 יהיה בסדר. גלשנו מכבר המעלה מהמדרגה הגבוהה של גב ההר, שבראשה הר בעל חצור, אנחנו רואים אותו עם הכיפה הקטנה הלבנה שם, 1016, אל המדרגה השנייה של כמר אוג'ה. גם כאן כמר שהוא עשוי מגיר ודולומית, כמר קשה, וממנו אנחנו הולכים לגלוש אל תוך הקר של מדבר יהודה. אתם רואים את הגביעיות הזאת של של השטח של מדבר יהודה בגלל הקרטון. למעשה אנחנו עדיין במדבר יהודה. מדבר יהודה ממשיך עד האוג'ה שנמצאת מצפון לרכס שמצפוננו, הרכס של כוכב השחר, ובעצם הנפילה הזאת הגדולה שיש כאן יוצרת קניונים ממעלה אדומים עד האוג'ה. בקניונים הללו יש לנו המון מנזרים מהתקופה הביזנטית. אני מציע לכל אחד שינסה לעשות וי על מה שהוא עשה פה בקניונים האלו. לגבי הדרכים ולגבי ודיות, שני ודיות ענקיים נמצאים מתחתנו, האחד מצפון לנו, מעבר לשטח הבדואי, נמצא המקוך שמעבר לו על הרכס יורדת טריק אבו ג'ורג', עוד מעט ידובר. זה מתחיל מצומת רימונים, שזה היישוב שמצפון לנו, והוודי הגדול השני הוא הקלט שרואים אותו יורד מתחת למצפה יריחו בצד השני של השטח. באמצע יורד עוד איזשהו ודיון שזה ואד אל מפג'ר, כאשר דרך אחת יורדת באזור שמימין לנו, רואים אותה מתפתלת בהמשך, זו טריק אבו אינדי, כנראה על שם שבט בדואי שחי פה. לא החיילים ההודים של הגדוד שלו. גם זה אפשר, יש גרסאות שונות, ויהודה זיו עשה על זה הרבה מחקרים. ודרך שנייה היא טריק אבו ג'ורג', שלא רואים אותה כי היא נמצאת בדיוק בשיפולים הצפוניים של קו הרכס שמולנו. אנחנו ניסע עליה עוד מעט, ושם אני אדבר עם החבר'ה שלי. איפה ברוכי? אהלן, יאללה, קח פיקוד. כן, ברוכי, תציג את עצמך, שלום, כולל האיתור. שלום חברים, אני מהמנהלים של העמותה, שתדעו, אני אחד מהאחראים שאתם כאן פעמיים, פעם אחת שהגענו לכאן למלחמה ופעם שנייה שעכשיו אתם כאן. אז עכשיו תתחיל לספור לי את ה-10 דקות, יוני. שלום, קוראים לי נחום ברוכי, התפקיד שלי לפני 52 שנה היה מפקד פלוגה בחטיבת הראל, גדוד 106, פלוגת חרמש. אז אתם כבר יודעים שיש כאן איתנו קמן וקצין הנדסה, אני לא יודע אם אתם יודעים שיש כאן גם טנקיסטים. אז יש כאן גם טנקיסטים שעומדים כאן בצד, והם ירדו עם הטנקים שלהם בדיוק בדרך הזאת שלפנינו, ותחשבו איך טנק שרמן נוסע בדרך הזאת. אני מוכרח להודות שטריק אבו אינדי וטריק אבו ג'ורג' המציא יהודה זיו אחרי שעברנו כאן. אף אחד מאיתנו לא ידע שזה טריק ושזה חמדם אשר צריך להגיע ליריחו. יצאנו מתל אל פול, כבר הייתם, שמעתם את כל הסיפור, לא נאריך בעניין. החטיבה התפצלה לשני ראשים, ראש אחד נסע בדרך, ראיתם שם את הר בעל חצור, לרגליו יורד דרך טייבה
ודרך מה שאנחנו קוראים היום רימונים, היה שם כפר בשם רמון, ולפניו יורד כביש לכיוון בקעת הירדן, נועימה, והדרך השנייה בעצם זה כביש ירושלים, גשר אבדאללה, שלא נסענו בו. בכביש ההוא ירדה פלוגת טנקים של חטיבת הראל, אחרי שירדנו כאן, פשוט כדי לוודא שאף אחד לא נשאר שם חי אחרי שחיל האוויר דפק את כל החטיבה הירדנית שבאה לירושלים. על זה בטח שמעתם קודם. אז אנחנו יורדים דרך כאן, אף אחד לא יודע איפה זה. מגיעים לכפר מוחמס, היחיד בכל הגדוד שיודע מה זה מוחמס, שזה מחמש, זה אני, כי אני במקרה התעניינתי בזה קודם, אבל לא חשוב, עברנו ונסענו ונסענו ונסענו, ועצרנו וחזרנו לתל אל פול, ואחרי כמה שעות קיבלנו עוד פעם הוראה לנסוע למטה, ואני מניח שחגי אמר לכם שבינתיים קיבלנו לנסוע הוראה פקודה, לרדת לחברון ואחר כך לשכם, ובסוף לשכם הלך רק גדוד אחד, יחד עם הדוכיפטים, עם השריוניות, ומפקדת החטיבה עם גדוד הטנקים ועם גדוד המרגמות ירדה בכביש רימונים רמון, או נקרא לזה מטייבה, לכיוון יריחו. גדוד 106 הגיע לכאן, עבר את מוחמס. נסענו, אני הייתי הפלוגה די מאחור, קדימה נסעו, אני חושב, 5 או 7 טנקים, מה שנשאר לנו ביום הקודם. אני רוצה להזכיר שגדוד 106 היה למוד קרבות הקשים ביותר בחטיבה הזאת ביום ולילה הקודם, והנה כאן הטנקיסטים שהיו איתי בשדה המוקשים בשייח עבדול עזיז, ואנחנו השארנו שם 15 חבר'ה ועוד 50 שנפצעו, שאנחנו לא ידענו מפצוע ומירו, ואחר כך עוד 8 הרוגים בגבעת המבטר, וכבר הפלוגות היו מרוסקות, וכבר פירקנו, המגד פירק פלוגה אחת ועשה מזה מכל הגדוד רק 2 פלוגות, ועם הרכבת הזאת אנחנו יורדים בדרך הזאת, ואנחנו עולים לכאן תוך כדי נסיעה. לא עמדנו כאן, שום דבר כמובן לא היה, זה למותר לציין, כל אחד אומר את זה כל פעם. עלינו על הפסגה הזאת וירדנו פחות או יותר ימינה, כמו שאתם מסתכלים כאן ימינה, מה אתם רואים את הבתים של היישוב, ואחר כך ירדנו פחות או יותר, אני לא בטוח שזה היה על הרכס, אבל אני זוכר שירדנו, אני כל הזמן חיפשתי את ואדי קלט, כי ידעתי שוואדי קלט זה אחד מפנינות הנוף, לא ראיתי אותו, זאת אומרת לא זיהיתי. ירדנו פחות או יותר עם הרכס שמימיננו, לא בדרך המצ'וקמקת שלפנינו, הייתה דרך יותר מצ'וקמקת, ובסוף את ההמשך שלה אתם רואים מטפסת דרך הגיא שם שישר מולנו ונעלמת בירידה, כשיורדים לשם מגיעים לקרנטל, לקרנטל בצד שמאל, ואנחנו עוברים מעבר לימין מימין כשקרנטל זה על הצלע השמאלית שלו, ואז פתאום אני מוכרח להגיד לכם בתור מטייל כמעט מקצועי, זה היה הנוף היפה ביותר שראיתי בחיים שלי. כשהגענו לנקודה הזאת, חודש יוני, פריחת הצאלון האדום בתוך המשטח הירוק, בלב השטח הצהוב היבש, כל החבר'ה שהיו איתנו שם נדהמנו, ואחר כך ירדנו למטה, והירידה לקחה המון זמן, כי כל טנק היה צריך כמה פעמים קדימה ואחורה, ארזי 3 פעמים רוורס כדי לקחת את הסיבובים בירידה האיומה הזאת. ו... הגעתם לרמות החשמונאים. בבקשה? לא הגענו שום רמות חשמונאים, אז כל תגליות האלה זה יהודה זיו והחברה להגנת הטבע והארכיאולוגיה, הכל אחר כך. אנחנו יורדים במדבר, כאשר פתאום אנחנו רואים את המצוק הזה של הקרנטל עם התאים האלו, מדהים. אז החבר'ה שואלים אותי מה זה? היה לי, טוב, אחר כך אני אגיד עוד רגע. ירדנו למטה, עכשיו לפנינו 2 משימות. הגדוד שיורד משם, הכביש שהיום נרד עליו, עובר באיזה פיתול חד, והירדנים פוצצו את הכביש, בדיוק בפיתול הזה אי אפשר היה לרדת. מזל שלנו, שלפנינו, לא מזל, השיטה בצבא שנשים קודם פלסר, מפקד הפלסר אמנון, הגיע למקום הזה, חזר אחורה, לקח את החטיבה והגדוד שהיה שם דרך הישנה והמתפתלת, סיפור דומה לירידה ליריחו, והם למטה. יריחו מחולקת לשניים, העיר נכבשת על ידי גדוד 95, הטנקים. מי צמא לא היה?
מי? כלי צמא לא היה. איזה כלי צמא? כלי צמא עדיין נמצאים, תשאלו את מיכה, הם בונים ביצורים בכפר קסם. הם בכלל, הם הגיעו כל מיני... הוא פרץ את שער יפו בירושלים, זה הכל. אני מכיר את הסיפור, יופי. הוא פה. אבל החטיבה, הפלוגה של החטיבה, לא חשוב. אתה עבדת תף פי הפיקוד ולא תף פי המ"פ. הפלוגה אחת שלכם פרצה שעושה רגע בביקה, ואני עבדתי כאן 3 ימים. הקריה הייתה בחטיבה, אז תחיל לי. אז נשאר לי איתם. אם עבדת 3 ימים, אז לא היית כשירדנו כאן. אנחנו כאן היינו ביום השני, טוב חבר'ה, אנחנו, זה הזמן שלי, בעוד דקה אני צריך לסיים. יריחו נכבשת על ידי שני גדודים, כאשר העיר על ידי הגדוד 95, מה נכבשת? נוסעים דרך הגדוד, יורים לכל הכיוונים, אחר כך מספרים שהיה איזה צלף, לא היה כלום, הגיעו לגשר אלנבי קצת יותר מאוחר. גדוד 106 שהלך בדרך מימין, ירד כפי שתיארתי לכם, והסתערנו על המשטרה. תרגיל אש למופת, ייצור אש פנטסטי, פרצתי את הדלת, ביתה, כמעט רימון, מזל שלא זרקתי רימון, כי מה שיצא לקראתי זה עז. ובצד שני, ממש באותו זמן, מצד שני נכנס הסמגד עם הפלוגה השנייה, אבל זה כבר היה בעצם רק כדי להגיד שאין כאן אף אחד. אמנם נשאר שם עוד איזה קומקום שהמים עוד היו חמים, אבל כשירדנו כבר ראינו את הטנדרים שלהם, את הרכבים שלהם, נעלמים, נסתלקים, ירחו בידינו, נכנסנו לחניון, אי אפשר לדלג על העובדה כי כאן נמצאת הבת של רמון, הממם שנהרג בהתהפכות טנק בכניסה לחניון הלילה, עוזי רמון, עוזי רמון, איפה היא? הנה שם המשפחה. ואחר כך, כשהיינו בחניון, שמענו את קולו הרועם, הבאס הכבד של יצחק רבין, מודיע שהעיר העתיקה בידינו במסיבת עיתונאים, ואחר כך הוא אומר, מה, נתנו לו פתק, אתה שומע את זה ברדיו, ואז הוא אומר, וכעת מודיעים לי שגם כבשנו את יריחו. אנחנו בהיסטוריה, וכל מי שיגיד לכם שלא היינו שם, הוא לא יודע. אחר כך, בחצות, קיבלנו פקודה להתקדם הלאה לגשרים, וזה סיפור אחר. יוני, בסדר? אני מתנצל, יש עוד הרבה סיפורים, אבל זמננו תם, כמו שאומרים. חגי, גם אתה? זהו. טוב, עוד דבר שרציתי להגיד לכם, אבל אני לא זוכר מה זה היה, כי אמרתי שאני בסוף אגיד עוד משהו. טוב. הייתור, הייתור על מה? כן, כן. מה זה? יערות, בקרנטל, שגעתם לקרנטל. טוב, לא חשוב, נזכרתי משהו, לא חשוב. כן, לידיעתכם, כל הסיפור של חטיבת הראל, מיד אחרי המלחמה נעשו תחקירים מאוד מפורטים, הכל עלה על הכתב, לאחר 40 שנה קיבלתי אישור להפשיר את הסודיות, ועשיתי מזה ספר, ג'אבו תראה את הספר, ניתן להשיג אותו בגבעת התחמושת תמורת סכום סמלי של, לא זוכר, 50 שקל. ואתם מוזמנים, זה הכל התחקיר, פלוס כל מיני תוספות של אתרים, מסלולי סיורים וכל מיני דברים כאלה. אז בבקשה. כתושב מצפה רחוב, כן, אני עמית הררת. כשאני גר שם, רואים את הבית שלי, לא אכוון, אבל מה שאתם רואים פה, את כל המשטחים של האימונים, זה בסיס מג"ב. הם מתחילים טירונות בבית חורון, וכל האימון המתקדם מתקיים פה, כולל היחידות המובחרות שלהם, הסיירות והיסעמים. עוד דבר חשוב להראות לכם, אם הציר הזה, תמשיכו את הציר הלאה באופק, על הרכס, אתם רואים שם שתי בתים ואיזה מלבן ארוך, זה לצערנו, זה הבסיס לאימון של הגדודים של דייטון. של דייטון, בדיוק. דייטון, בדיוק. גנרל דייטון האמריקאי שמאמן פה את ה... אני לא... איך אמרה גולדה? אין עם פלסטיני, אז אני לא יכול להגיד זה, של הישמעאלים. וכאשר הם עושים מסלול כמו בגולני, את האימון המתקדם שלהם... הם עושים בקווייט, ואז לצערנו יש פה כמה גדודים שמאיימים פה גם על ביטחון מדינת ישראל. אוקיי, שאלה לקרנטל.
מילה אחת, שלוף ושלוף. קרנטלו שיבוש של המילה הלטינית 40. למעשה, אני לא זוכר את המילה עצמה, אבל יש לנו מספר דמויות שהיו 40 יום ו-40 לילה התבודדו. זה מתחיל במשה בהר חורב, עובר לאליהו בהר חורב, ונגמר בישו, גם כן. קיצור, הוא ישב 40 יום ו-40 לילה והתבודד כאן. מכאן בא הסיפור, גם את סיפורו של אליהו העבירו לכאן, ומכאן נבנה המנזר לזכר האירוע הזה, המנזר הקרנטל. יש שם מעליו מבצר חשמונאי בשם דוק, שעליו גם היה מבצר מתומן יפה. בקיצור, הערבים בנו רכבל מאוד מוצלח, עמיתים לטיולים היו מספר פעמים בתוך יריחו, היו בתל, היו ברכבל, עלו לקרנטל, עלו למנזר. להתראות בטיול הבא. רגע, רגע, תקשיבו רגע לשמעון גת. חברים, חברים, טיפה להירגע, תקשיבו רגע לשמעון. יש קרנטינה, קרנטה. לא, לא, לא. זה, כשתספר. בסדר. קרנטה, קרנטה. זה לא, אנחנו עכשיו חוזרים לאוטובוסים, יורדים דרך צומת...